הסימפונית הצעירה שלנו, של מרכז המוזיקה, בהדרכה וניצוח של האחד והיחיד, דוקטור בנימין יוסופו. הערב אנחנו מגישים את הקונצרט לזכרו של מורה של כיתות ב' וג', שלמה יגולינצר, מורה אהוב לכינור, שנפטר באופן פתאומי לפני שבועיים. יהי זכרו ברוך. מכל הקהל המכובד הנוכח כאן היום לעמוד ולמחוא כפיים בהערכה רבה ל-470 תלמידי דקל המדהימים. לעמוד. ילדים, תסתכלו. תראו ותזכרו. היום ברעננה החלום שלנו מתגשם.